שאלה שלי אבל זה גם כמה זה קשור ספציפית לכמות המשחקים, העומס, אבל כמה הפציעות קשורות לסגנון המשחק שהשתנה אולי, או לאתלטיות, או לשחקנים שנסים לעשות דברים עריבים ותנועות חדות יותר. אז תראה, מנקודת מעוד פעם, אני הולך לנקודת מעוד של צופה, ותתקנו אותי אם אני טועה, מרגיש לי שהמשחק פעם היה יותר, בוא נגיד, פטריק יואינגי, יותר פיזי, קשוח, בצבע, מכות, זה, וגם השופטים הרשו יותר, והמשחק הלך ליותר ג'אמורנטיות. כלומר, ליותר דריק רוזיות, ג'אמורנטיות, כלומר, יותר אתלטיות. אקדחים, מועדוני חשפנות. מועדוני חשפנות נראה לי גם פטריק יואינג היה לא משהו. אבל כאילו, הולך יותר ממשחק פיזי ליותר משחק אתלטי, נגיד את זה ככה. וזה באמת מה שמסכן את השחקנים, ואנחנו רואים עלייה בפציעות, פלוס מינוס 10% בשנה, וזה נתונים משוגעים, בגלל הדברים האלה, ואני אישית רואה משחקים של ג'אמורנט, ואני חצי עוצם את העיניים. כל נחיתה, אתה אומר, אוקיי, הנה. אז כן, מרגיש שהמשחק עובר, וסליחה, אני אגיד עוד נקודה בקטע הזה, שאנחנו יודעים שרוב הפציעות סביב ה-60%, במיוחד הפציעות ברך, הם ללא מגע. אז זה יותר פציעות של אתלטיות, כלומר, נחתתי לא טוב אחרי סיבוב ו-360 ולייאפ, ממכות. כאילו, אנשים שנכנסים אחד בשני, סבבה, זה סגול, זה מכה. אבל זה לא קרע ברצועה. כן. וזה ההבדל הגדול, בסוגריים פול ג'ורג' כן, אבל סבבה.